איזה כיף שאתה פה. אני אירחתי הרבה אנשים בפודקאסט בשבועות האחרונים, אבל זה ממש כיף, כיף כאילו לארח חבר. כאילו שזה לא כזה... זה יותר מחבר. אני חושב שהם... אני לא יודע אם הצופים סלאש מאזינים שלנו מבינים את ה... כמה אחורה אנחנו, אנחנו הולכים. נכון. וגם כמה ראינו אה, אחת את השני... בשלבים התפתחותיים מאוד מהותיים בדרך. כאילו, אני עבדתי בערוץ הילדים כשנפגשנו לראשונה, הייתי מנהל הקריטיבי דיגיטל של ערוץ הילדים, לא היה עוד מיסמס, ואת היית אשלי וקסמן בקשי, כבר היה אותך ברמות, ועשינו פעם ראשונה תוכנית שמיועדת לבנות מצווה, קראנו לה מצווש. ואני, אגב, חשבתי על זה בדרך בנסיעה לכאן, ש... הרבה שנים לא הצלחתי להבין עד הסוף את הדבר הזה שאת עושה, <laughs> ולימדת אותי מלא, כי דרך צפייה ועבודה משותפת, הבנתי. כאילו, לימים גם יצא לנו לחלוק כיסאות שיפוט בביוטריות, ואנחנו חברים שמאחת לכמה זמן כשנפגשים, גם אם זה במרחקים ארוכים, זה נראה כאילו רק אתמול נפרדנו, ו... <laughs> מדברים על הכל באופן מאוד מאוד, אה, אין פילטרים ואין גבולות, ובאמת, מדברים על איזה אמת מאוד אה, אינטימית, על התחום הזה, שלעיתים יכול להיראות אה, זוהר, או כיפי, או זה, ואנחנו בעלי עסקים, <laughs> צריכים לתת בראש רגע, קצת עשויים מאותם חומרים. אה... אני אשתף מהצד שלי. כשאני לא בדיוק זוכרת איך הכל קרה, אני רק זוכרת שבאמת הייתי מיוצגת בסוכנות וככה הגעתי לפגישה בערוץ הילדים כי אותי מאוד עניין כן לעשות איזשהו מעבר לטלוויזיה, מאוד פחדתי מזה כי גם ראינו באותה תקופה הרבה דוגמאות של אנשים מהרשת בעולם שניסו לפרוץ לטלוויזיה וממש ממש לא הצליחו וזה תמיד אתה יודע אני לא אוהבת לדבר במונחים של הצלחה וכישלון, אבל הם היו כישלונות, זאת אומרת, ממש ברחו בחזרה לרשת. אז אני קצת פחדתי מזה, והגענו לפגישה במשרד, אני תמיד אומרת משרד הביטחון, לא יודעת, זה תמיד יוצא לי משרד הביטחון. אין לי בעיה שתגידי שעבדתי שנים במשרד הביטחון, זה טוב לי מאוד, אני רווק בדיוק, וחשוב לי שידעו שעבדתי שנים במשרד הביטחון. אז הגענו לערוץ הילדים. ואני זוכרת, אני ממש זוכרת את הרגע שנכנסת לחדר, שזה אומר הרבה, כאילו, אם אתה זוכר, oh. כן, אני זוכרת שנכנסת, היית מרשים, היית, אני זוכרת שאחד הדברים הראשונים שחשבתי עליך, זה איזה מהר הוא מבין, כי גם באתי מ... אתה זוכר אולי באיזה שנה זה היה? נראה לי זה היה 2016-2017? מאמי, אני בן 40. זיכרון ואני עכשיו, זה ממש אנחנו אוברייטד ברמות. אני לא זוכר מה עשיתי הבוקר. אז לדעתי, כי אני תמיד חושבת במונחים של בין איזה הריון הייתי, אז ככה אני זוכרת דברים. אני מחשב לאפות. בין איזה לאפה הייתי. לדעתי זה היה משהו כמו 2016-2017. ואני זוכרת שבשנים האלה כל הזמן, כמו שאתה אומר, הייתי צריכה, לא תמיד הבינו מי אני, מה אני, מה אני עושה, מה את עושה, כאילו, הבנו, יוטיוב, אבל לא, לא ממש הבינו לעומק, ואני זוכרת שבאתי והתחלתי כזה להגיד, ממש היית קוטע אותי באמצע משפט, בקטע של הבנתי, כאילו היית מאוד, ואני גם בן אדם, אני לא יודעת כאילו... אני אוהבת שאני ש... לא אוהבת לחפור על משהו, זאת אומרת, אם אנשים לא מבינים אותי מהר, זה קצת מתסכל אותי גם. כן. ומאוד התחברתי לזה שבאותו רגע הבנתי כמה אתה חכם, ואני זוכרת שיצאנו מהפגישה, ממש, שיצאנו מהפגישה ואמרתי לסוכנת שלי, איזה חכם הוא. וואו. ממש. אני חושב שאנחנו מתמודדים עם אותו דבר, כי את בעצם, ודיברנו על זה בכל מיני סיטואציות, די המצאת קטגוריה. כאילו, הבאת קטגוריה לארץ שלא הייתה. את מראשונת ה... אם לא הראשונה, שעשתה כאן אה, אה, מהפך אה, מאוד גדול והביאה באמת, הבאה מחו"ל איזה טרנד שהוא איננו טרנד, הוא הפך להיות אה, דבר אלוהים חיים, וגם אה, המשכת להתפתח וגלגלת את זה קדימה. אני חושב שאנחנו בערוץ ילדים בעבר זיהינו את המקום שהרשת תופסת. עכשיו, היינו בשנים מאוד ראשונות שהאינסטגרם היה רק בהתחלתו, וכאילו הרשתות החברתיות היו, היה מיוזיקלי, כאילו הכל היה מאוד של פעם. וכן ניסינו לנסות, כאילו, להבין ולפצח את הנוסחה של איך לוקחים דבר שעובד ברשת ומתווכים אותו לטלוויזיה. אני זוכר שישבתי במשרד בערוץ הילדים וצפיתי בסרטון שלך, ולוג שלך, הולכת להביא משהו מהדואר. ואני אומר למנכ"לית ערוץ הילדים... למה זה מעניין? היא כבר שעה הולכת להביא משהו מהדואר. מתי היא מגיעה לדואר? ומה היא מביאה מהדואר? כאילו... ומצאתי את עצמי צופה עוד, ועוד, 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 ועוד. ואחר כך, כשהתחברנו ופגשתי את האישיות של הבנתי למה זה מעניין. הבנתי למה הדיטיילס האלה סופר חשובים. רגע. ספר לי, כי אני עדיין... זה עם הגיל. זה לא הגיל, זה... אני רבע ללמות, שנייה, זה לא, ממש לא הגיל, זה כבר הסוף. אני אסביר לך. למה? זהו, אני עד היום אומרת... למה זה מעניין? למה? אז קודם כל, אני חושב שזה מורכב מכמה דברים. בוא נדבר על רגע מקצועיות. דיברת על זה לפני שנייה בהיבט שלי, אבל אני יכול להגיד עלייך. את מאוד טובה במה שאת עושה, את מאוד מבינה במה שאת עושה, את אוהבת להבין דברים שאת עושה. רגע לפני שהתחלנו את הפודקאסט, הגברת חיברה פה את כל המצלמות. אני כבר הייתי חוטף שבץ רק על כמות החוטים שיש, ומה הולך לאן, ועל איזה כפתור צריך ללחוץ. אבל את שולטת בסיטואציה. זה אחד הדברים הראשונים. אני חושב שיש משהו נור רוב החברה לא מדברת בסימני קריאה, ודאות, או לקבל החלטות, או להגיד זה מה שנעשה, זה מה שיהיה, זה מה שיקרה. ואני חושב שגם משהו באישיות האוהבת ישראל שלך, ושבאה וה... מבחוץ, פחות סינית לסיטואציה. כלומר, הבאת משהו. שכן, במדינה שבה מתפוצצים, מתענים ורוצחים אנשים ברחובות. יש מקום להתעסק בביוטי. עכשיו, לקח זמן שנייה לאנשים להגיד, מה, היא מטורפת כאילו? היא מתעסקת לי עכשיו עם מברשות ושימרים וסוואטים. איך קראת לזה? סוואטש. סוואטשים. יפה. סוואטשים. אבל את מתעסקת בדבר שהוא סופר רגע נותן לנשמה, ועוזר לאנשים לבטא את היצירתיות שלהם, ועל הדרך מציפה נושאים שהם נושאים סופר חשובים. אני חושב שבאופן כללי, העולם הזה של... מוביל ידיעה ברשת, ואנשים שמביאים איזה אביליטי מאוד מחודד, לקח לו זמן להבין אותו, וגם היום עדיין לא מבינים אותו עד הסוף. נכון. ואני חושב שכבר את בגלגול חדש אחר, זה קצת, את השכבה הראשונה שהייתה, שכבת ה... כמו שיש בקולג'ים, מחזור, לא יודע מה, 98' וזה וזה, את המחזור הראשון של הדבר הזה, ואני חושב שהפוינט אוביו שלך היום, הוא מאוד מאוד עגול, ויודע ומבין ומזהה טרנדים, ומצד שני, גם לא מזיע. כלומר, את בהרגשה לפחות, ממה שאני צופה, את פחות אה, רודפת. את כאילו יותר, ש... אני עושה מה שנוח לי, אני עושה מה שבא לי, אני אדבר על הדברים שנוח לי, אה, אני אציף את הדברים שמעניינים אותי, וזו התבגרות נורא יפה אל מול המצלמות, שהיא לא התבגרות אה, מביכה, זה לא אוקוורדי. זה, זה לא, זה כאילו מעניין אותי מאוד שככה אתה רואה את זה. כי זה משהו שאני ממש עובדת עליו כבר כמה שנים. אני יכולה להגיד לך שהקורונה בשבילי, אה, היא הביאה, כאילו היא הביאה לכולם כל מיני משברים. אצלי זה ממש הביאה את ה... אני חושבת, את המשבר גיל 40, מה שנקרא לו, יותר מוקדם, בגיל 35. כי, כי על פניו קורונה זו תקופה שאידיאלית ליוצרי תוכן ברשת. כולם בבית. כולם רוצים לצרוך תוכן, ולך אין פומו שבגלל שאתה יושב בבית ומייצר תוכן, אז אתה לא עושה את כל שאר הדברים. זאת אומרת, אין השקות, אין לשבת בבתי קפה עם אנשים בשביל נטוורקינג, כאילו, יושב בבית, עושה תוכן. אבל מצאתי את עצמי חמישה חודשים אחרי לידה רביעי, כאילו, עם הילד הרביעי, בעלי יוצא לעבודה, ואני לבד, ומי יכול לייצר תוכן? ולא ייצרתי תוכן, ובאותה תקופה גם הטיק טוק, חרץ מאוד, ולא הייתי שם, והרגשתי שכאילו, כאילו, זה לאו דווקא הגיל שגרם לזה, זה פשוט הנקודת מקום איפה שהייתי בחיים שלי, שהייתי אמא עם ילדים בבית, אבל מצאתי את עצמי באמת ממש מקנא בכל היצרני תוכן האלה, בני העשרים, שפתאום כובשים את העולם, וזה מאוד, זה נתן לי מכה רצינית לביטחון העצמי, כן, מאוד, של כאילו... האם אני אישה רלוונטית, האם אני כאילו, מה יהיה, מה יהיה, גם פתאום כזה לא כל כך הרווחתי מקמפיינים גם, הייתה היית תקופה שאף אחד לא הרוויח, אבל אז הייתה תקופה שההפך, שדווקא שפכו מלא כסף לרשת בזמן הקורונה, כי הבינו שהאונליין שופינג וזה, ופתאום אני רואה שבמקום לעבוד איתי, עובדים עם, ה, עם ההוא וההיא וההיא, ואני לא יודעת מי הם, זאת אומרת, לפני חצי שנה הם לא היו קיימים, אני אפילו לא יודעת מי הם. והם כאילו חוטפים לי את כל הקמפיינים וכל הזוהר ואת כל התהילה ואת כל הצפיות ואת הכל הזה. איפה <psychopath> זה אבל נגע בך? כאילו, אם אנחנו צריכים לשים נקודה מאוד מאוד כזאת אה, פנימית, מה, מה זה אמר לך? האמירה הכי בסיסית, הקדמונית, הכי כזה, על לב-ליבו של הדבר, מה זה אמר לך? שאני כבר לא מעניינת. שאני כבר לא רלוונטית, ש-it was nice while it lasted. גם מהיום שהתחלתי את מה שאני עושה היום, אני תמיד הכנתי את עצמי עמוק עמוק בבטן, ליום שאני כבר לא אהיה הדבר הגדול הבא. כאילו, אני חושבת שאולי זה משהו שמאוד שונה בי משאר הכוכבי רשת היום. זה הגיע לך בשלב מאוחר יותר בחיים. אני חושב שזה אחד המרכיבים שאנחנו די חולקים את הדבר הזה. להתפוצץ בגיל מאוחר, Uh, זו מתנה מאוד גדולה. Uh, אתה אמנם לא uh, עכשיו uh, הדבר הכי uh, פרשי, מריח חדוות נעורים, uh, יוצא במקביל עם נועה קירל ועם אגם בוחבוט, אבל uh, אתה מביא איתך ארגז כלים שהוא סופר משמעותי, ובעיקר יש לך יכולת להכיל סיטואציות. אני לא יודע מה היה קורה אם בחיים שלי הייתי, הייתי מקבל את כל הדבר הזה בגיל מוקדם יותר. כלומר, אתה לא מתבלבל. עכשיו, מה שאת מתארת, הוא משהו שמתארים, ואת צריכה להחליט אם את רוצה להיות חלק ממנו או לא. כלומר, תמיד יהיה מישהו חדש יותר, תמיד יעשו משהו חדש יותר. יש לך קהל הדוק שמתבגר איתך, ואת צריכה להתאים את התכנים לתוך הדבר הזה. ואני גם רוצה רגע לומר בתוך הדבר, בעידן שבו אה, מדירים נשים במרחב החברתי, אה, ומזלזלים בהן, ומזיזים אותן למושב אחורי של האוטובוס, את אשת עסקים שתקתקה גם קריירה, גם משפחה, גם ילדים, שלא ויתרת לעצמך, כלומר, איך אפשר להיראות מופסדת בתוך הסיטואציה הזו? אז זה בסדר שיש אנשים שיש להם עכשיו... עכשיו, אני, אגב, כשהבנתי שכולם אוכלים סרטים וחרדות, ושכולם מרגישים לא מספיק טובים, היה זה רעיון נורא יפה, אפרופו עם נועה קירל, לפני האירוויזיון. ואתה מבין שכל אחד מסתובב בעולם עם הפצע שלו. כאילו, מסתובב עם ה... עם ה מה, איפה הוא נגוס. אז גם נועה קירל הגדולה, שבעבור כולנו זה השיא הפריחות עכשיו, זה התפוצצות של החיים, היא כאילו סופר יפה, סופר יודעת, סופר זה וזה וזה. מסתובבת בעולם בתחושה של חוסר. אני לא חלילה מנסה לדובב אותה או, או, או לנסות ולהגיד מה היא מרגישה, אבל... היא מביעה איזה סוג של חוסר, תמיד אנחנו נרצה עוד, תמיד נרגיש שאין לנו מספיק ושאנחנו יכולים יותר. נכון. העניין הוא, עוד פעם, באיזה, כשאנחנו מתחילים לשים את עצמנו בתוך השוואות לאנשים אחרים, שם מתחילה הבעיה. נכון, מאה אחוז. כאילו, את הבאת משהו, שפה ודרך, את אשלי, יש לך די.אן.איי מאוד מאוד ספציפי, את יכולה לדבר מבחינתי על משחלת חורים, ועל לא יודע מה, ועל המוצר הכי חדש עכשיו, עכשווי, שהוא... טכנולוגי ומגניב ודיגיטלי וכזה. וגם, יש פה גלגל מעניין. כשאת יצאת לאוויר העולם, יש אנשים שזה מה שגרמת להם להרגיש. את הדבר הזה, את העניין של, וואו, היא יודעת הרבה יותר, אני, לי גרמת להרגיש את הדבר הזה בהתחלה, כשלא הבנתי, אמרתי, היא מבינה משהו שאני לא מבין. והיום את אומרת, יש אנשים בחוץ שאני מרגישה שהם מבינים משהו שאני לא מבינה. אין משהו שלא מבינים. יש תוכן טוב, יש קהל. יש קונסיסטנטיות uh, והתמדה, יש יצירתיות ויש החיים עצמם. והכל מכניסים לתוך קערה ולשים את זה, ומי שחושב שהוא uh, יישב מתישהו על זרע הדפנה מתבלבל, כולם עובדים להמציא את עצמם, כולם גם האנשים הכי פריחים וחדשים, כלואים בתוך ה... פחד שהסרטון הבא שלהם לא יהיה טוב כמו הסרטון הקודם שלהם, ושאולי מיצו את עצמם, ושאולם כזה. המטרה היא, לדעתי לפחות, להרחיב את ארגז הכלים כמה שיותר, כדי שלא משנה איזה בריף היא קלה לפתחך, תוכלי לעשות. נכון. אז אני... איך זה הפך להיות כאילו פודקאסט עליי? הזמנתי אותך, שתדבר עליך, אנחנו מדברים עליי. זה קלאסיקה מודרנית של החיים וואו, שלי. וואו, מדהים. זה מה שאתם רואים עכשיו, זה דייט. תכף אנחנו נגיע אליך. Okay. אני לא חוסכת ממך את זה. אבל באמת אה, התחלתי כאילו טיפול. אה, הלכתי בהתחלה לטיפול כזה. איך זה תמיד? מדהים. יואו, הגיע פיצה. מדהים. היי. Hey. כל פרק, כל פרק. מישהו מצלצל בדלת. אבל בטח את מזמינה כל היום משלוחים של דברים. אז אני לא מזמינה, זה שולחים לי. אתם <laughs> מבינים? <laughs> אדם פשוט, מזמין. אדם מיוחס שמקרמן <laughs> על זה שהוא לא רלוונטי, שולחים לו. היה, היה, איזה, היה איזה תקופה במשפחה שהייתי ממש צוחקת, והייתי אומרת לאנשים, מה קניתם? איך. מי קונה? <laughs> איך, מי קונה? איזה נורא. אז äh, הגעתי בעצם בשלב הזה, כאילו, לכל מיני טיפולים. הלכתי לפסיכולוג, שיתפתי, אגב, גם את העוקבות שלי. שהיית מטופלת לפני? אה, לא ממש. לא. כאילו, זה התחיל קצת לפני הקורונה, ואז הפסקה, ואז חזרתי. איך את מסבירה את זה? שלא הייתי מטופלת? כן. לא יודעת, אף פעם לא, הגעתי לזה עדיין. מה זה לא הגעתי לזה? מה זה, זה לשלם חשבון של זה? מה זה? זה נפש, זה א', ב'. ברור, היום אני רואה את זה ברור. אבל אני גם אגיד לך מה, אני... אם יש משהו שבאמת גם קרה לי בקורונה, וגם התבגרות, וחיים, וכזה, זה כאילו שהפכתי להיות בן אדם קצת יותר כזה רוחני, כן? והרבה פעמים כשאומרים רוחני, אנשים מניחים שזה קשור לדת, אבל לא, יותר כאילו באמת בקרמה ואנרגיה, ותחשוב טוב, יהיה טוב, ומדיטציה, וכל ה... כן, אתה עוזר לעצמך. שנייה, את חייב כלים טיפה לשרוד את החיים הקשים האלה. כן, אז למזלי גם, הפסיכולוגיה, כאילו הפסיכולוגים הקלאסיים שהלכתי אליהם, דווקא גרמו לי ממש לחפור נורא נורא עמוק, וכאילו לשנוא את עצמי ולשנוא מלא אנשים בחיים שלי, וזה לא עשה לי טוב. הגעתי אחר כך, ל... ועכשיו אני עדיין מטופלת אצל מישהי שהיא עושה שילוב של פסיכולוגיה ורוחניות וזה, וזה מדהים. ואני באמת, אז, אז מה שאנחנו מתארים, שכאילו הרגשתי בקורונה, אני, אני כאילו כבר אחרי, אבל אחד הדברים שאני יכולה באמת לשתף כאן, אולי לראשונה, כי לא ממש דיברתי על זה עד עכשיו, היה תקופה, בטח אתה זוכר, שכאילו פרשתי מהיוטיוב. כן, בטח. והיום אני יכולה להגיד, אז סיפרתי שעזבתי את היוטיוב בגלל שהרגשתי שכאילו מיציתי, שעשור אני עושה את זה, ובוא נראה מה, מה מחכה לי מעבר, ו... אבל אני היום יכולה באמת, אחרי הרבה טיפול, להתבונן פנימה ולהגיד שעזבתי בגלל שנורא נורא פחדתי, ב כאילו הצפיות התחילו באמת לרדת, ונורא פחדתי להודות או, או לחוות תחושה של כישלון. כלומר, זה מישהי שזורקת את החבר שלה מתוך הרגשה שהוא עוד רגע יזרוק אותה והיא רוצה להיות הראשונה. בדיוק, זה היה כזה. Mm -hmm. ומה שקרה זה שמונה חודשים לא יצרתי ליוטיוב. ונורא כזה ניסיתי עכשיו כאילו להיכנס לטיקטוק ולהיות יותר אינסטגרמרית וזה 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 ומצאתי את עצמי לקח שמונה חודשים להבין וטיפול, אוקיי? שאני אוהבת לעשות יוטיוב, אני אוהבת לדבר על ביוטי, אני לא חייבת כל הזמן לנסות אממ, לייצר דברים אחרים כדי שיגידו יש לה, יש לי עוד רבדים, תמיד הרגשתי שאני צריכה להוכיח שיש בי עוד רבדים, ולקח שמונה חודשים וטיפול כדי להבין ש... מי שבאמת אכפת לי ממנו, שזה האנשים שאני מכירה בחיים האמיתיים שלי, והעוקבות שלי, לא אלה עם הטוקבקים ברשת, אלה שבאמת באמת הם יודעים שיש לי עוד רבדים. הם לא אוהבים אותי בגלל שיש חצי מיליון צפיות על סרטון יוטיוב, הם יאהבו אותי גם אם יהיה עשרים אלף צפיות על סרטון את יוטיוב. את יודעת, הם, אני תמיד חושב עלייך ב... אני חושב שזה דיסוננס מאוד גדול בין האישה הבוגרת שאת בחייך, שעברה הריונות וכזה ודברים. לבין הילדה שיש בפנים שעוד כזה מוצאת את עצמה בתוך העולם. אתה מדבר כמו המטפלת שלי עכשיו. תראה. אז אני אגבה על זה כסף. לגמרי, אתה יכול, תראה אותה. זאת אשלי הילדה. מה קורה עם אשלי הילדה? מה... תספרי, בואי, בואי נדבר שנייה על אשלי הילדה. הפריים שלך גרוע. היה פה רגע יפה. כן. פריים גרוע. איך חשוב שהפריים יהיה יפה. ממש. לא, אתה רוצה שאני אשב יותר גבוה? כן. יוקיי. אתה יישאר ככה? סבבה, נהיה סקופה. איך זה הפך להיות פרק עליי? אני לא אתן לך לעשות את זה. אני לא יודע אם את יודעת, אנחנו כבר חצי שעה עושים את זה. כן. או לא יודע מה הטיימלנד שלכם, אבל כאילו... איך אתה גורם להכל להיות מעניין. מדהים. אשלי הקטנה, היא מחפשת עבודה, היא מחפשת אהבה, היא מרצה, Uh, היא מרגישה לבד, הרבה לבד. Uh, אני לא רוצה במקרה ו... ואימא שלי תקשיב לפרק הזה, <laughs> אז אני לא אפתח יותר, אבל, אבל כן, אשלי היא... היא, היא, היא ואני אסירה תודה על הילדות שהייתה לי, כי היא הפכה אותי למי שאני, אבל גידלתי את עצמי. זאת אומרת, הייתה אהבה בבית והכל, כן? אבל גידלתי את עצמי. מאלף ואחד נסיבות, ההורים שלי היו מהגרים. Uh, הייתי בת אחרונה עם פער מאוד מאוד גדול uh, בין האחים שלי, זאת אומרת האחים שלי גדולים ממני ב-20 שנה, uh, ההורים שלי באמת מהגרים קלאסיים שעבדו מאוד מאוד קשה כדי לתת לילדים חיים יותר טובים, ומצאתי את עצמי כאילו באמת מגדלת את עצמי לא במובן של הזנחה, אלא הייתי צריכה ללמוד להסתדר לבד מהמון המון מובנים, וזה הפך אותי למאוד מאוד עצמאית, זה באמת נתן לי את הכוח ואולי קצת את החוכמת רחוב הזה כדי להיות את מי שאני היום, אז אני אסירה תודה על, על ההורים שהנשמה שלי בחרה, אבל, אבל זאת אשלי הקטנה, והיום, בגיל 38 כמעט, אני מתחילה לזהות את הדברים, ואני מתחילה גם להגיד, אוקיי, זה כבר לא מתאים לי, ואני עושה הרבה עבודה כדי לשנות. זהו, סיימנו איתי. לא, יש לי עוד שאלה, ואז את יכולה. אם, אם היית פוגשת אותה היום, ממרום גילך וניסיונך, והיית צריכה להגיד לה רק משפט אחד. תפסיקי לדאוג. ילדה דואגת. מאוד. כל הילדות דאגתי. דאגה ממה? מה אם אני לא אצליח? מה אם לא יהיה לי כסף? מה אם אני לא אמצא אהבה? מה אם אני אהיה לבד? מה אם... כאילו, כל מה שבן אדם בן 60 כאילו דואג... דאגתי בגיל שמונה. אבל האלמנט הבדידות והלבד אה, הוא משהו שא', עוד פעם, אה, נפשפש בקורות חייך ונראה שגידלת משפחה לתפארת והיטבת רגע לייצר לך בית גרעיני שלא תלוי בדברים אחרים. את אדם שלא אוהב להיות סמוך ובטוח על אחרים, אתה עשית כסף שלך בעצמך, כלומר... האם אחרי כל הדבר הזה, את רוצה להגיד לי שגם היום, יש רגעים שאת לא מרגישה לבד? אני מרגישה מאוד לבד, כל הזמן. יש בדידות מאוד גדולה. בוודאי. גם בתחום הזה. בדיוק. וגם בעולם בכלל, אתה יכול להיות בזוגיות, ויכולה להיות לך משפחה, ויש, אנחנו אנשים בודדים, זה, זה קצת נשמע טרגי או דרמטי, אבל בסוף, ההתמודדויות שאת עוברת, הן שלך. עכשיו, יכול להיות שבלילה נכנס בעלך למיטה ותנסי להתחיל להסביר, אבל זה אף פעם לא יהיה הרמות דיוק האלה שאת חווה מול עצמך. את יצור מתפתח, השנים האחרונות לקחו אותך למקומות מאוד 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 של לשחות מול הגלים הגבוהים, ויש במסע הזה הרבה רגעים שלבד. נכון. ואין, אגב, הם לא יוצאים הרבה החוצה, כלומר, כשאנחנו... משדרים, את פותחת את היוטיוב וזה וזה וזה, זה נראה מאוד וואו, טוב, יש לי כל היום, באה לשם, באה לפה וזה וזה, ויש לה את הילדים שלה, את המשפחה שלה, הדשא של השכן תמיד נראה אה, ירוק יותר. ואולי זה גם זמן להגיד, אני עובד בתחום הטלוויזיה 20 שנה. פגשתי כל מיני אנשים בכל מיני שלבים בדרך, מאוד מוכרים, מאוד מפורסמים, מאוד... ממש עכשיו הפירות הכי חמים של, ה... של התחום הזה. תחושת הבדידות היא תחושה שמלווה אותנו, בטח בעידן הזה של הרשתות החברתיות, והיא לגיטימית והיא נורמלית, וצריך לדעת איך לעבוד איתה, אבל בסוף כולם מרגישים לבד. זה לא שעכשיו אולי צופים בבית נערות, ילדות, נשים, גברים, ומרגישים, רק אני מרגיש ככה. אנחנו רובנו אוחזים בתחושה הזאת, וככל שאתה מתבגר, אתה גם מבין שאין לך ביטחונות, אין לך ערובה, אין לך מי שיתפוס אותך. הרבה פעמים בתוך סיטואציות, כשאנשים מגיעים או מתפוצצים, או מגיעים לסוג של מקום נורא קשה עם עצמם, אתה מבין שבסך הכל מה שהם רוצים זה שמישהו ירים אותם עכשיו על, על הכתפיים, יחבק אותם ויגיד, די, תשחרר, אני פה. כאילו, הכל טוב. והתנאה בעיניי, במה שאני מבין ורואה, בין הרצון. א', להחזיק את כולם ולדאוג לך, מה שנקרא, אני אהיה הבית של עצמי, שזה אולי אחד המשפטים שבעיניי הכי נוגעים בך, כי המילה בית אצלך מורכבת מאוד, גם בית ישראל, בית משפחתי, בית גרעיני. ומצד שני, את נורא שואלת כל הזמן, מי מטפל בי, חברים? מי מטפל בי? כאילו, מי, מי רגע מרים אותי על הכתפיים שאני אצטרך? וזו שאלה, וזה מסע, וזה דרך. אז ספר לי, דיברנו על אשלי הקטנה, מי, מי זה עידו הקטן? עידו אה, הקטן חי עוד איתי היום מלא. אני גדלתי בטירת הכרמל, זו פריפריה בצפון. אה, הייתי ילד שמנמן עד שמן אה, גיי, אה, שבדיעבד כזה, ברחתי מזה הרבה זמן, אבל כנראה שהסביבה קלטה את זה הרבה לפני. סופר רגיש. זאת אומרת, חשבת שאתה לא. אני עד גיל 23 ניהלתי מערכת יחסים רציניות עם נשים, וכאילו שכבתי עם בנות וכזה. זה לא משהו שאת, שאת לא שייכתי בעבר להתבלבל כזה בגלל אה, גיל ההתבגרות, אבל, אבל הייתי עם נשים, אהבתי נשים, אני עדיין מאוד אוהב נשים. אה, אני מבין היום שהיכולת אה, שלי להרגיש גבר, אה, את המקומות הגבריים שבי, זה עם גברים. למרבה הפלא, כאילו למרבה ה... כשהייתי עם נשים הרגשתי שתמיד יש גברים ממני. כלומר, שכדי להיות עזר כנגדך, שאת אישה, שאת חזקה, שיש אותך, אני צריך להיות גבר. ואני לא גבר, אני גבר. עם כל מה שזה מביא, יש בי צדדים מאוד רכים וצדדים מאוד קשוחים, ודברים מאוד גבריים ודברים מאוד עדינים, אבל לגדול כילד שמנסה רגע... למצוא את התמהיל הזה שלו, עם אבא מאוד דומיננטי וגברי, וטירת כרמל, שהיא עיר הייתה קשוחה ב, בילדות שלי, של מודל גברי מאוד ספציפי, של כאילו גברים שמתחילים לנהוג בלי רישיון בגיל 16, yeah. של מכות, של... ולא הייתי חלק מהקרקס הזה. נגיד כדורגל, לא היית חלק? לא, לא, גם לא הכרחתי את עצמי. תקשיבי, yes, הייתי ילד שהרבה פעמים מסתכל בדיעבד, ואומר, מאיפה היו לי את הביצים, כאילו... לזה. אני למדתי שלוש שנים, בלט קלאסי, בלט מודרני וג'אז בטירת הכרמל. וואו. בילי אליוט, של טירת הכרמל. ואתה אומר, מאיפה החשומה שהייתה לך לעלות על טייטס וללכת לשיעור של עמידה של, של ראשונה, שלישית, רביעית? אז אתה מבין ש... ש... אנחנו מתחילים לפחד, או ממה יגידו עלינו, ככל שאנחנו מתבגרים, ואנחנו מתרחקים מהדבר. ולקח לי הרבה זמן לחזור לנקודה שבה, זה לא שלא אכפת לי מה אומרים עליי, אבל שאני הרבה יותר uh, שמח uh, וחוגג את מה שהטבע נתן לי, את הרגישות שלי, את היכולת שלי uh, uh, לייצר uh, רגעים במילים, בחוויות, בעשייה, בחיבורים. משמעותיים. אז הילד הזה, לשאלתך, הוא ילד שאני מחבק היום. אני בטוח שהוא ילד שגם היום היה מתקשה, אנחנו חווים הרבה בעת האחרונה, גם סיפורים קשים של שיימינג ושל בולינג ושל... אני בטוח שלא היה לו קל בעידן הזה. היה לו אפילו יותר קשה, כי תמיד אני מדבר על זה שנורא קשה להיות בן או בת נוער. הוא ילד או ילדה בעידן הזה. פעם, כשהיינו צעירים יותר, הם יכלת לדעת פחות או יותר על הסקאלה, אם אתה... מה התיוג שלך, ארס, חנון, מקובל, לא מקובל כזה. היום הכל מדיד. Mm -hmm. כלומר, יש רשתות חברתיות, יש כמה לייקים יש לך, יש כמה עוקבים יש לך, נכן. יש בכמה קבוצות וואטסאפ אתה פעיל, יש קבוצות וואטסאפ שקורות מאחורי, יש שהם הכניסו אותך לקבוצה, הוציאו אותך לקבוצה. ובעיניי אני פוגש הרבה הורים שנמצאים מאוד חסרונים מול התופעה הזאת, כי הם לא באמת יכולים לעזור לילדים שלהם. נכון. ואני מרגיש שכאילו יש הרבה הרבה קושי עם הקורונה, עם הבעיות במשרד החינוך, מערכת החינוך, ועם העידן שבו אנחנו חיים, שנורא נורא קשה להיות בן או בת נוער היום במדינת ישראל של 2023. זה מצריך גדולת נפש, ואני מאמין שאפטר אפקט לא יכלו להגיע. כן. כלומר, הם יום אחד יגדלו, והפצעים האלה הם פצעים שאנחנו עוד נשלם עליהם ביוקר. בטח. אז קח אותנו ככה מהר במסלול החיים שלך, זאת אומרת, מטירת הכרמל? טירת הכרמל, למדתי שם בכיתה ט', ואז עברתי לבית ספר למונויות בחיפה, למדתי את תיאטרון, במגמת תיאטרון בויצו חיפה. משם התגייסתי לחיל הים בתפקיד של... בימי עם טקסים ואירועים ומפרמט תוכניות הדרכה כזה וזה, ובמקביל התחלתי לפלרטט עם עולם ההפקות, כלומר, כל פעם שהייתה לי רגילה הייתי יוצא לעבוד בעולם הגדול בתל אביב. Okay, אתה כאילו. הבנת את זה כבר בשלב הזה, שאתה רוצה... אני חשבתי שאני אהיה שחקן בחיים שלי. לא ידעתי, ראיתי, אני תמיד אומר שהם, אנחנו אנשים שמסתובבים עם מין אימג' כזה שיש לנו ביד, וראיתי את עצמי על במה. אז, אז בהתחלה הנחתי שזה שחקן. וניסיתי לעשות את הדבר הזה, וכשראיתי שזה לא צולח, אמרתי, טוב, אולי התבלבלתי. אבל לימים, כשהיום אני מרצה עם מיסמס ונמצא בפרונט עם מיסמס, אתה מבין שהדרך שיעדו לך, היא מצא, מצאת את התשובה, פשוט זה צולם בסיטואציה אחרת. כן. Yeah. זה הכל. ואז עברתי אחרי הצבא לתל אביב, התחלתי לעבוד מאוד, מאוד מאוד קשה, כמעט במצטבר, 20 שנה, כי גם היום אני מפלרטט עם הדבר הזה. בעולמות הטלוויזיה, היו תפקידים רוחביים נורא גדולים, הייתי מנהל הקריטי והדיגיטל של ערוץ הילדים, מנהל הקריטי והדיגיטל של ערוץ 10, הישרדות על מרוץ המיליון, האח הגדול, פסטיגלים, פרויקט מסלול, יעצבן, יאיר לפיד, באמת עשייה מאוד מאוד מגוונת ורחבה. ולפני חמש וחצי שנים התחלתי לכתוב משפטים לרשת כזה באופן מאוד אגבי, והשאר היסטוריה, כלומר זה הפך להיות מותג, שהוא מותג שגם הוא בהתפתחות שלו, גם אני עוברת הרבה דברים שאת, שאת אה, מתארת. כלומר, אה, המקום הזה של אה, לא להיות רגע עכשיו אה, אה, התפוח אדמה הכי חם ב, ב, כן. בערימה. אה, ולמזלי, אף פעם זה לא הגדיר אותי. כלומר, אני לא מגיע מאיזה תרבות כזאת, לא גדלתי על אם מסקרים אותי או לא מסקרים אותי, אם מצלמים אותי בכניסה להשקה או לא מצלמים אותי, בכ... אם אני נחשב אייטם או לא נחשב אייטם, אני לא בזה. אני לא בזה, אני בא לעבוד, אני בא לייצר ערך, אני בא להזיז. אם העולם רוצה להצטרף לזה, אחלן. ובשנים האחרונות אני מאוד מאוד, אני עושה הרבה דברים מאוד מגוונים, מנהל המותג של הפסטיגל כזה כבר ארבע שנים, עושה ייעוץ לחברות גדולות, יוצא ספר. יש לי תוכנית חדשה שעולה בערוץ חדש בשם וואלה פלוס, תוכנית רעיונות, אחד על אחד, היא מובילה לדעה ברשת. וואו, כמו שאתם רואים כאן, אתה תהיה מדהים בזה. אז תודה רבה, זה מוציא הרבה דברים מאוד יפים ומרגשים, וגם אחרים על הדבר הזה. תשמעי, המצאנו מקצוע, ואני מרשה להגיד לעצמי, מרשה לעצמי להגיד, המצאנו, שיש לו הרבה מינוסים ופלוסים. רואים את הפלוסים, את המינוסים כמעט ולא רואים. וזה כבר מספיק זמן פה כדי שמישהו ידבר שנייה על המחיר שמשלמים בתחום הזה, על הדברים שזה, אף אחד לא חושב על זה מספיק, אבל כשאתה בן אדם עם לצורך העניין הפרעות אכילה, כמוני, והפרעות אכילה אצל גברים לא מדוברות כמעט, ואתה צריך לראות את עצמך מצולם כל יום מכל מיני זוויות. זה רק מעמיק את הפער. עכשיו, זה משהו שמישהו לא חושב עליו בכלל. עכשיו, קצת אחרי הקורונה, שהילדים היו בזום והתחילו לא לפתוח מצלמות, כי הם לא רוצים לראות את עצמם, וזה, התופעה מתחדדת ומובנת. אבל בעולם שבו אתה צלים כל הזמן, לאדם שמסתובב עם פצע במקום הזה של איך אני נראה, וזה וזה, גם עכשיו, כשהתיישבתי, אמרתי, רואים מהזווית הזאת, לא רואים מהזווית הזאת, ותוך ארבע דקות כבר אמרתי, אני הלכתי על הטיקט של התוכן, אני מביא תוכן. יותר אסוף, פחות אסוף, יותר מצווק, לא פחות מצווק, יאללה, אני באתי להגיד מילים, והמילים שלי הן אלה שמגדירות אותי ומשמעותיות uh, בעבורי. Um, וזהו, אני מנחה את הגרלת הלוטו, אני עושה הרצאות בכל הארץ, כלומר, באמת, השגרה חמסה. 15... אני חייבת לספר לך. בבקשה? בפעם הראשונה ש... כאילו, היה איזה יום כזה, שאני זוכרת כזה, בערב, בשעות האלה, אני בדרך כלל עם עצמי בשירותים, זה התרפיה שלי, שאני כאילו מורידה את כל האיפור ו... וטיפוח וזה, כאילו, זה החצי שעה שלי לבד באמבטיה עם עצמי, זה ממש מדיטציה. פתאום עידן צועק לי. יו, אשלי בואי, את חייבת לראות, יו, יו, זה מיסמס, זה מיסמס, ופתאום אני קולטת אורחה בהגרלת הלוטו, ואז אני אומרת, איך זה מתאים לו? כן, זה דברים נורא, עכשיו תשמעי, אני בחיים איך מגיעים לזה, להיות האיש של הגרלת הלוטו? קודם כל, אני אחד מתוך חמישה, זו נבחרת מהממת, בין האנשים זה רותה סרסאי, ונועה רוזין, וירדן הראל, ואורי שילה, וזה אנשים מהממים, הם עשו דישנים, והלכתי לאודישנים, היכולת לדבר בזמן שמשהו קורה בשידור חי, זה יכולת, וצריך לי להחזיק אותה. ובלי עין הרע, אני משלשל מהפה יופי, כאילו, זה מלא לא נגמר. אבל אני רוצה לשאול אותך על, על, על באמת איך אתה מצליח להגיע לכל הדברים. כי אני כמובן גם עוקבת אחריך, ואני רואה באמת את הדברים הנפלאים. אני כל פעם כזה מקבלת אה, שליח בדלת, אפרופו שליחים של אה, מיס מס קולקציה עם, קפה, סודה סטרים, כל מיני, כל, כל פעם זה בא... עכשיו, אני שואלת את עצמי, כי... אני שואלת, אבל אני כבר יודעת את התשובה, אבל אני רוצה ש... שתחלוק את זה באמת עם כולם. להרבה, כמעט כולם בתעשייה, יש סוכן, שהתפקיד של הסוכן זה ללכת ולמצוא לבן אדם שיתופי פעולה, ועבודות, ועוד אישים. כן. אני, יודע, אני יודעת מבלי לדעת, אבל אני יודעת כי אני, אני יודעת מי אתה, שאתה בכל המקומות האלה, בכוחות עצמך, ולא בכוחות... כאילו, גם עם זה שיהיה לך סוכנים שיעזרו לך בדרך, אתה זה שגורם לדברים לקרות אצלך בחיים. נכון. יש בעיניי גישה, שהיא גישה שאומרת שאתה צריך לנהל את הנרטיב של החיים שלך. שאתה צריך ללכת ולדאוג ולהפיק ולעשות. התוכנית הזאת בוואלה זו תוכנית שאני פירמטתי, כתבתי, ערכתי, הבאתי למנכ״ל וואלה, הנחתי לו על השולחן, אמרתי לו אני רוצה לעשות את זה. קיבלתי את האוקיי ואת האישור לעשות את זה, והיום מפה לשם אני... בשעה תשע בערב, בוואלה פלוס, בכל הממירים, כאילו, בקרוב וכזה. אני חושב שיש משהו בהבדל, בדיוק דיברתי על זה הבוקר עם הפסיכולוגית שלי, בין סוכן למנהל אישי. סוכן הוא אדם שבסופו של דבר אמור לסגור חוזים, לסגור כסף, במידה ולא כיף לי איפשהו להוציא אותי מדברים ושלא אצא רע, ולהיות שותף באסטרטגיה. מנהל אישי זה בן אדם שיותר חושב איתך קדימה. אני המנהל האישי של עצמי. אני מייצר הזדמנויות ומביא אותן לשולחן. ותפקידו של אה, ניב, לצורך העניין הסוכן שלי, שהוא גם שותף שלי בהרבה, גם חשיבה וגם דברים וגם זה, זה ללכת להביא את זה, זה לסגור את זה, זה לעשות את הקסם שהוא יודע לעשות, כי אני לא יודע לעשות אותו. אבל ברמת הלייצר הזדמנויות, אני למדתי בשנים האחרונות שאתה צריך, או את, לייצר לעצמך את הנרטיב של החיים שבו אתה חי, כאילו, אני הלכתי להביא דברים. כשאני הולך לפגישת עבודה עם לקוח, אני מביא פתרון. אני לא מייצר רק בעיה. אני אומר, אוקיי, זה מה שצריך. זה מה שאפשר לעשות. וההזדמנויות הן כל הזמן... תשמעי, אני עושה המון, לא בכל דבר יש כסף בצידו. כאילו, יש דברים שאתה עושה מתוך עניינים אסטרטגיים? יש דברים שאתה עושה מתוך עניינים של חשיפה, יש עניינים שאתה עושה כי אתה אוהב וכיף לך, אני מתנדב מלא, כאילו, איפה שאני יכול. אני מאמין ברגע בלהיות בדואינג, כלומר, ברגע שהעשייה היא כל הזמן, אתה כל הזמן בתנועה, דברים קורים, זה לא יעזור לאף אחד. זה משהו שהוא מוכח. עכשיו, יש שתי שיטות, אם אנחנו רגע צריכים להסתכל על הדבר ממעוף ציפור ולנסות לאבחן שתי שיטות. יש את שיטת הבניין שבונים לגובה, שהוא בניין מרשים, גורד חכים וזה, אבל הוא, הוא, כל רוח יכולה להזיז אותו, ויש את הספירלה של לבנות בניין שהוא מתרחב כל הזמן בבסיסו, ובונה, ייקח לו הרבה יותר זמן להגיע לגובה, אבל היסודות שלו יהיו חזקים. ואני מתרגל ספירלה. אני מתרגל להיות, לעשות סיבובים גדולים יותר סביב עד שאני אגיע ל, אבל אני אעשה את זה בצורה שתשאיר אותי פה לעוד זמן. אני מאמין גדול בעובדה שיש איזה מין אה, אנרגיה ותחלופה בעולם של מנחים, של אנשים שצריכים לדבר, של אושיות שאפשר אה, לארח. אני מחכה לה, להזדמנות שלי בתוך הדבר הזה. אני חושב שהיא עדיין לא הגיעה במלואה, אה, אבל אני עובד בזה. Eh, כדי לייצר הזדמנויות ולהציג לאנשים צדדים שהם צדדים שבעבורי הם built in, כלומר מי שצופה בזה אולי הכיר אותי דרך המשפטים רק, או נתקל באיזה כוס קפה, אבל אז כשאתה רגע חופר, אתה מגלה שיש uh, עולם שלם מעבר. אתה מאמין שיש לך ייעוד בחיים? ואם כן, מה, מה הוא? כאילו מה, מה... אולי אני אשאל את זה אחרת. האם יש לך איזשהו למה? שמוביל אותך? כאילו, הסיבה למה אתה פה, מה, למה אתה עושה את מה שאתה עושה? כן, אני חושב שבמידה רבה גיליתי את זה בשנים האחרונות, דרך המשפט אחד ביום. כל חיי האשימו אותי שאני ילד רגיש ושאני אומר משפט אחד יותר מדי. ברבות הימים גיליתי שהרגישות שלי והיכולת שלי למלל דברים ולדייק אותם, זה, זה הכוח-על שלי. אני בשנים האחרונות מרגיש שאני מתקרב עוד ועוד לייעוד שלי. הייעוד שלי במידה רבה היא לנסות ולשים מילים במקומות שלאנשים אחרים אין, ולייצר רגעים משמעותיים בעלי ערך שיישארו לאורך הזמן. אתה כותב שירים? גם. ויש איזה אולי שיר שאנחנו מכירים שאנחנו לא יודעים שאתה כתבת? לא באופן הזה. אני כותב שירים שהם שירה כזה קצרה, אבל... זה עוד משהו שהיו כל מיני סיבובים עם כל מיני אומנים וזה, אבל זה גם... אני מאוד מאמין בטיימינג. למדתי בדרך הקשה, שזה שאני ארצה יותר עכשיו, או שאני יאיץ בדברים, לא יקדמו אותם. ויש סיבה, יש סיבות. אפרופו, דיברנו קצת על רוחניות מקודם על זה. יש איזה היגיון וסדר לעולם, שאנחנו לא תמיד מבינים. וצריכים לפעמים לתת לזה רגע להיות. אני הרבה פעמים יצא לי שהתבאסתי שלא קיבלתי את התפקיד הזה, ולא עשיתי את הדבר הזה, ולא נכנסתי לנבחרת ההיא, ולימים הבנתי. הבנתי למה זה לא היה מדויק לי, ולמה זה לא היה נכון לי. היה צריך הרבה סבלנות בתוך הדבר הזה, ואורך רוח, ולא להיות במקום שבו אתה מרגיש נזקק. אני חושב שאחת הבעיות הגדולות בתחום הזה, זה הרגשה שאתה כל הזמן רוצה... ש... תקחו אותי, תעשו לי... לא, אני ארים שני מיקרופונים וזה, ואני ארים פודקאסט. זה מה שאני אעשה. ואני אדבר עם אנשים על מה שאני בא לי ואני אוהבת. כן. Um, והיצירה והעשייה בסוף, זה הכלי הכי מנצח בעולם. אתה לא יכול... אתה מייצר לעצמך מציאות. אני חושב שזה מה שגם דופק רגע בראש, את האנשים מהעולם הישן, שמסתכלים על התחום הזה ואומרים... אתה צריך אותנו, ואז דבר... אתם תוספת נחמדה מאוד, שלא תתבלבלו, זה נחמד מאוד, כתבה ביום שבת כזה עשר דקות. אך עם זאת, יש לי כלי טלוויזיה משלי, יש לי כלי רדיו משלי, ואני משתמש בו לקהל מאוד ספציפי. כן. ואני חושב שאת, אגב, ראית את זה הרבה. אני זוכר שליוויתי אותך באחת הכתובות הראשונות שעשו עלייך בחדשות השבת, לדעתי, או משהו כזה. נראה לי, לי. ה... למיצווש בטח היה. למיצווש. 음, וזה, ו ואת ניחנת ביכולת להיות פרזנטטיבית גם מול המצלמה, אבל אתה פוגש לא מעט אנשים שהפער בין מי שהם ברשתות החברתיות לבין מה שהם יודע, בחיים, לפעמים זה אנשים מאוד ביישנים, לפעמים זה אנשים שמאוד, המסך הזה עוזר להם להתמודד עם הדבר, ואין דליברי של הדבר הזה, לא בקטע רע, אלא בקטע של, זה שתי אישויות שונות, יש תחזוק המותג ויש את האדם. <אנ> <אנ> ואני חושב שמי שמצליח באמת, זה אנשים שמצליחים לקרב בין השניים ולייצר אמ, אחידות אמ, או סינרגיה בין האיש או האישה שהם במציאות, לבין הפרסונה הרשתית שלהם. כי בסופו של דבר, שואלים, בטח מסתכלים, איך נהיים, מה עושים וזה, בסופו של דבר, הדבר היחיד שאת יכול להתמיד בו באופן אמ, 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 קונסיסטנטי ולאורך זמן, זה להיות אתה. לגמרי. <סיע> ואם אתה מתפתח, או מתפתחת במקרה שלנו, אז uh, תביא את זה לקדמה. כן. כי כאילו, הקהל שלך מתפתח איתך. אז משהו שהרבה אנשים כאילו לא מבינים כשאני אומרת את זה, אבל אולי, דווקא אתה אולי אחד האנשים היחידים שאני חושבת כן יכול להזדהות איתי. יש איזשהו, יש באמת מונחים כאלה בעולם, באוכלוסייה שאנחנו חיים בו, בין הצלחה וכל זה, ואני הקמתי מותג איפור, ואנשים מניחים שכאילו הדרך ההגיונית זה זה שהמותג יהפוך להיות הדבר הכי חשוב לי. זאת אומרת הוא גם, באמת זה ההכנסה העיקרית שלי כבר היום. אבל שאנשים, באמת מניחים שזה כאילו כל הפוקוס באיזשהו שלב, כל הפוקוס הופך לשם ושהמסלול הטבעי של מישהי שהיא בעלת עסק זה אה, סניפים, אקזיט, אה, משקיעה, ספורה, כזה ואנשים נורא מופתעים כשאני אומרת להם אני מתה על המותג שלי, זה הבייבי שלי, זה החלום שלי מגיל 16 לפתוח מותג איפור אבל יותר חשוב לי התוכן, זאת אומרת בסוף אני מבינה, אני גם מאוד מבינה, שהמותג שלי הוא ביי פרודקט של התוכן שאני מייצרת. נכון, <עוד> כי בעולם שהוא כל כך עמוס בכל כך הרבה מסרים, ובכל כך הרבה פרודקט, ובכל כך הרבה דברים שהם כאילו, יש את השימר הזה, ואת השימר הזה, ואת הזה, הכל זה בהצעת הגשה. זה אדם שמחובר למותג, נכון. בסופו של דבר. כשאנחנו נמצאים היום בעידן שבו הם, יש מלא, והצפה, ולכולם יש, וההוא, והאי והזה, <אח> בסוף, גם חברות מסחריות, אגב, גדולות, מדברים בשנים האחרונות על אחד המושגים הכי חשובים, אחריות תאגידית. נכון. <אח> היה דוח של טרנדים בסוף 2022, שאמר שחברות שלא ייצרו ערך, ייעלמו מהעולם. נכון. כלומר, אנחנו היום כצרכנים, ובטח הקהל הצעיר יותר, חייב לדעת שהמוצר שהוא קונה, <coughs> מגיע עם סוג של אדיט Value, שיש מישהו שמחובר, שיש מישהו שעומד מאחוריו, שיש איזה ערך טוב, שאני מבין איך המוצר הזה תורם לי בחזרה ולסביבה בה אני חי, וזה שינוי של כללי המשחק בשנים האחרונות. אני חושב שזה מאוד מאוד משמעותי. ואותו דבר עם אנשים שהם פרסונות. אתה יכול להיות אה, לעשות את אותו הדבר הזה שאתה עושה, אבל אם אתה לא תייצר עוגנים שהם עוגנים, רגשיים, נפשיים, זה, אז, אז בסדר, איפור יש מלא, יש מלא סוגים, יש מלא... אני קונה את המוצר שלך כי אני רוצה להיות חלק מהאג'נדה שלך נכן. וממי שאת בעולם. ולכן, גם העולם הישן לצורך העניין, מה זה צליחה, מה זה אה, גדילה, מה זה צמיחה, אה, כן, לך איתי, תשיא סניפי, לא, נשמה, שכירות של מקום עכשיו זה השקעה לא נכונה של כסף. אה, וגם בדבר הזה, מותג יכול לתפוס חלק מאוד. תראי, אני התחלתי אה, מחולצות, כלומר, זה הברנד שלי. אה, ועם השנים זה, זה, זה ירד, כי בחרתי אה, לא, לא לשים את זה במרכז הבמה כל הזמן, כי זה דבר שיכול א', להיס, לה, להמאיס את עצמו, ב', אני לא רוצה להיות אופנה, זה לא הפוקוס, הפוקוס הוא בי כאדם. אה, ומהאיש שעומד מאחורי החולצות, אז עכשיו נהייתי, ה, ה, יש איש, ואם אתה ממש אוהב את מה שהוא עושה, אתה תוכל לרכוש חולצות. Mm -hmm. כאילו, ולא, ולא ההפך. ו, וזה שאלת הביצה ותרנגולת, שאתה כל הזמן צריך לשחק איתה. נכון. אמ, אבל... לי, לי יש, יש אג'נדות מאוד ברורות, שמי שעוקבת אחריי כבר אה, 12 שנים, יודעת, שזה, אחד מהם זה כמובן הציונות. סובלנות, ובהיבט של האיפור זה שאנחנו מתאפות כי אנחנו אוהבות, וזה לא, וזה מחזק אותנו וכזה, ואצלי גם מאוד חשוב להראות את ה... באמת, אתה דיברת קצת על הדיכוי הנשי. אז להראות שאישה יכולה להיות באמת מה שהיא, מה שהיא תחליט, גם אם, זה, אם היא תחליט שהיא תהיה עקרת בית, אז זה מקצוע לכל דבר, ואם היא תחליט שהיא רוצה להיות קרייריסטית, אז זכותה, והיא יכולה גם לבחור להיות גם וגם וגם כמו נפל. שאני. נכון. אז אלה האג'נדות שלי, ואני חושבת שבאמת הקהל שהולך איתי המון המון שנים, הם באמת נורא מחוברים לאג'נדות לה, שלי. מה הם, הם האג'נדות שחשובות לך? אני קודם כל, מן הסתם... מנסה לנרמל אה, שיח אה, רגשי. אה, אני אדם עם רגשות מאוד עמוקים, ובחברה שלנו אה, שיח רגשי הוא משהו שמקבל אה, רק בשנים האחרונות קצת תהודה, כשטיפולים פסיכולוגיים לראשונה, לראשונה נחשפו בטלוויזיה, בלאהוב את הנה, ובחתונה ממבט ראשון, שאתה ממש רואה ומבין מה התפקיד של הכלי הטיפולי. אה, יש ספציפיקציה בתוך זה, שזה נרמול שיח אה, רגשי בין גברים. אני פוגש במהלך הדרך הרבה גברים אה, שבגלל שאני יודע לדבר ומצליח לדבר את עצמי, אה, אני עוזר להם לדבר את עצמם, החל מחיילים פוסט-טראומטיים אה, ועד אה, גברים שמנסים להבין היום את המורכבות הזאת, כי המודל גבריות שלנו בישראל היא שתנה והתעצב עם הזמן. הקהילה <עת> הלט"בית, מן הסתם, אליה אני משתייך בעידן הזה, ובכלל היא חשובה לי. וכל מה שקשור ל... אני נטרף מהלב שלי, אמנם מה שנקרא, אתה יכול לעזוב את ערוץ הילדים, אבל ערוץ הילדים לא עוזב אותך. הדור הבא וה... והחינוך, אימא שלי מורה, ואני שנים עבדתי בחינוך בלתי פורמלי. חינוך ואהבת דרך ואהבת הארץ, זה דברים שקרובים ללבי. לי Uh, אני משתדל להעשיר את העוקבים שלי, ב uh, גם uh, מחווה להרבה אנשים שעשו uh, כאן את התרבות לאורך השנים, אחרי מציטוטים מתוך שירים ישנים, uh, או פינת שיר אל לילה, שתמיד אני נפרד עם שיר שהוא, אני נורא אוהב לשמוע אותו וכזה. וגם להרבות את הדבר הזה, שהיום קצת כבר יצא, נשמע קצת uh, צ'יזי מדי, אבל באמת, להרבות את הטוב. אני בן אדם שחשוב לי. וזה עושה לי, לי זה מפיק המון תועלת להיות טוב בעולם הזה. יש לזה חשיבות בעבורי, מטורפת. ואם אני יכול לגלגל את הטוב הלאה, ולשכנע אנשים לעשות גם בעצמם טוב, באמת אבל, זה קירוב לבבות אמיתי, זה באמת הדבר. כי יש בעולם שיש בו כל כך הרבה שנאה, וכל כך קל לשנוא, לאוב זו המשימה הקשה. לגמרי. ואם אתה מנרמל רגשות ואהבה וזה וזה, אז אני, תרשמי אותי לחוג הזה, מה שנקרא. איך אתה עם קונספירציות? כגון. אני לאחרונה נחשפתי לקונספירציה בטיק טוק, מן הסתם. כן. ונכנסתי לזה עמוק. כן. אני חושבת שאני מאמינה. שמה? שמעת על ה-The Antarctica conspiracy? לא, מה קרה? זה לא קיים אנטארטיקה? מה, זה זה סט? לא, לא, קיים. אה, אז מה הדיבור? יש חור גדול כאילו בתוך האנטארטיקה. יש סיוויליזציה שלמה שחיה שם, היא מפחדת מאיתנו כנראה בגלל הירושימה ונגסקי. יש מפות, שהרי אסור, אסור לאף אחד, כל המדינות בעולם חתמו שאף אחד לא יכול ללכת לאנטרקטיקה, יש תיעוד של איזשהו טייס מהנייבי, אדמירל, לא זוכרת מה, מארצות הברית שטס מעל זה בשנות ה-40-50 וגילה את החור הזה, נכנס לחור, רעשי ליביליזציה, אחרי שנתיים חתמו שאף אחד לא יכול לנסוע לשם, כאילו יש כל מיני, לא משנה, אני כאילו ממש נכנסתי לזה חזק. כן, אני רואה. זה קצת הולך ביחד עם ה-flat earth theory, אני לא שם. אוקיי. אני לא שם, אתה יכול לנשום. תראי, אני אגיד לך מה, העולם שלנו כבר כל כך מטורלל, ששום דבר לא נשמע לי הזוי. כאילו, הכל נשמע לי לג'יטס, הכל נשמע לי זה. תראי, אני מנסה להתעסק בכאן ועכשיו, ויותר חמור מזה, אני מנסה לעשות דיאטה של חדשות. כי אני לא מסוגל. וואו, אני לא רואה חדשות. אני לא מסוגל יותר. די כפרה, אני לא מסוגל. אי אפשר, אני גם... אתה, זה עצוב לי. כאילו, במיוחד במיוחד בעידן של היום והשנה האחרונה, זה כאילו כל כך עצוב, ש, וגם בתור מישהו שבא מהתקשורת, והיית בערוץ 10 וכל זה, שאתה אשכרה יכול לדעת איזה ערוץ, מאיזה ערוץ הבן אדם צורך את החדשות שלו, לפי מה שהוא אמר לך עכשיו. זה ממש כאילו, זה כאילו הזיה בעיניי. אני לא חושב שזה רק בזה, אני חושב שהתקשורת היום היא באמת קצה קצהו של האירוע. אני חושב שכולנו ידענים, כולנו קוראים, כולנו מאמינים. בתור קונספירציה, אבל קצת יותר קשוחות, כאלה שבאמת יכולות, יכולות לשנות תודעה ומדיניות במדינה, של, של, של דברים שפייק ניוז וכאלה, ו, ומשחקים בנו, אני, אני ממש מבין את זה, אני ממש רואה את זה. אני מרגיש שאנחנו באווירה מאוד מאוד קשה. מאוד. מאוד קשה ומאוד לא מכילה ומאוד לא מקבלת. אתה מאלה שעצבניים או עצובים? אני חרד, זה השלישי, זה הסוג השלישי. אני חרד. אני חרד כי אני מדווח כל הזמן, אני בקשר מאוד קבוע עם האגודה uh, uh, למען הלהט"ב, uh, לגבי uh, להט"בופוביה במרחב, מקרים של אלימות, גם uh, פיזית, גם דיגיטלית, כלפי גייז לסביות, טרנסיות, טרנסים, כל הקשת. Uh, אין מה לעשות, כשהאווירה הכללית היא מאוד מאוד קיצונית. אנשים מתקשים להסתובב במרחב כמו פעם. אני חייב להגיד לך שכמי ששנים ניסה להרגיש עם עצמו בנוח, וזה מסע, כאילו, זה... יציאה מהארון זה לא משהו שקורה פעם אחת, הוא... אתה כל החיים יוצא מהארון. קשה לי מאוד, קשה לי, קשה לי, אני מפחד. אני מפחד פחות עליי. אני מפחד על הילדים במצפה רמון, שתולים להם מש... עכשיו שלטים, שרק אבא ואימא זה משפחה. כן. ועל ילדים שחוטפים מכות, כי הם אחרים. על עדי, על, על... עדי דודוב. כן, כן. אז אני אומר, כן. זה, יש כאן איזה מין... עברנו את שלב הלא נעים. נעים להרביץ, נעים להשמיץ, נעים לקלל, נעים לסכל. כאילו, כל האירוע הסלים את עצמו מאוד, ולי, באופן אישי, כבן אדם, זה מצחיק, לא, אני לא נדבר על זה הרבה, אבל יש לי הרבה אנשים שאני מכיר שחשופים ברשת מאוד, אה, חרדה חברתית. אה, אני לא הולך להופעות גדולות, אה, כי אני, אני בלחץ. אה, אני לא, לא הולך להפגנות, כי כאילו, אני, זה, זה מכניס אותי, ל, זה, זה עושה לי טריגרים מאוד מאוד קשים, הדברים האלה. ובעידן הזה, שבו אתה כאילו מצד אחד חשוף נורא להכל, ומצד שני... רוצה לדחוף את הראש מתחת לשמיכה בבית ולהתעלם מהכל. זה, זה רכבת הרים יומיומית. אתה כל יום מוצא את עצמך במסע רגשי. אני בכלל לא מדמיין לעצמי מה קורה כשיש לך משפחה וילדים, ואתה צריך רגע לתפעל רגע, היית זה והיית תולעים והיית כנים, וזה החוג של הבלט. את, זה... אתמול, אתמול כל המשפחה לקחה תרופה נגד תולעים. כן? אתמול. יופי, טוב <laughs> לנו. אלא אם כן אתם בונים על איזה חוות קומפוסט כזאת, בתוך ה... כשיש ארבעה לילדים לוקחים את ה... יש קבוע במקרר את התולעים. כן, יואו, ילדים זה באמת שק של הפתעות. איזה כיף, וואו. איזה אימא את. איזה אימא אני... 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 מה? כאילו מצד אחד אני קצת כזה סובייטית בזה שכאילו אני שוחה, מחזיקה אותם כאילו manners, please, thank you וזה. Uh, אני גם יכולה, אני גם מנסה, כן, uh, להשתחרר ולרקוד, בדיוק היינו במוזיאון תל אביב, רקדתי איתם שם באמצע הקניון, כן, כן, uh, באמצע המוזיאון, אני מנסה להיות גם כיפית, מאוד, אני כאילו, בגלל שאני מגדלת, אני, אני הבן אדם הכי אוהב את מדינת ישראל, כאילו אין יותר אוהבת ממני, אבל אני גם מאוד מודעת ומאוד לא אוהבת uh, כאילו יש איזשהו, יש משהו כאילו בחינוך כאן בארץ שאני לא מתחברת אליו, ש... שזה כאילו מפחיד אותי קצת להגיד את זה בקול רם, אבל uh, יש משהו מאוד uh, מזלזל כאילו בזולת כזה. זה מתקשר לדברים האחרים שאמרנו. כן, הכל יחד, אבל זה גם לא חדש. זאת אומרת, גם בתור ילדה שהייתי באה לבקר, תמיד הרגשתי את זה. כאילו כל הפחד הזה שאני אצא פראייר, ההוא דופק אותי, אז אני אדפוק אותו. כן. ו... ונגיד ששמים את הפיצה על השולחן ביום הולדת וכל הילדים מתנפלים על הפיצה כי הם מפחדים שלא יישאר להם, כאילו זה כנראה, אתה יודע, זה טראומה של, או, של עם שכאילו לקחו okay. לו באמת כל כך הרבה שנים. אבל אני מאוד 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 חרדתית, אגב, אגב חרדה, שהילדים שלי יהיו לא כזה, לא מתורבתים, לא מחונכים. זה משהו שכאילו ממש יש דגש חזק אצלי בבית. אולי אפילו בקטע קצת קיצוני, אולי זה גם too much, כי בסוף הם חיים בתוך הג'ונגל הזה, אז הם גם צריכים לדעת להסתדר בתוך הג'ונגל הזה. כמה את חושבת על uh, האופן שבו את גדלת כשאת אימא? כאילו, מהפחד לעשות טעויות, מהפחד ל... שם פחות, אני חושבת שהדבר היחיד שבאמת אה, יושב על הילדות שלי, שמה שמתבטא היום, זה באמת שיש לי ארבעה ילדים צפופים. זאת אומרת, זה שאני הייתי לבד, כי האחים שלי היו גדולים, ואח שלי התחתן כשהייתי בת שנתיים, כאילו, ברמה כזאת, אז היה לי מאוד חשוב שיהיה כאילו משפחה. שהילדים שלי רבים והולכים מכות, כאילו... אני מסתכלת ואני אומרת, איזה כיף, הילדים שלי רבים, קוראים אחת לשנייה מטומטמת. יש, יש להם ממי? כן, איזה כאילו איזה כיף. כיף להם. כאילו, לפעמים הם מגזימים ואני נכנסת לעניין, אבל אני לא, זה לא, אני שונאת את הצרחות, אבל אני, מאוד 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 חשוב לי באמת, שיהיו אנשים טובים, שיחשבו על האחר. היום שלחתי, שני הילדים שלי, אגב, הם בגן דתי, די. ממלכתי דתי, כי באמת אני שמה לב שהחינוך שם הוא אחר. הרבה יותר דאגה לזולת ולסביבה מאשר לעצמך. ושלחתי אותם היום עם כסף, כאילו, לצדקה. ועידן, כאילו, אמר לי כזה, למה ילדים הולכים עם כסף, כאילו, לשקלים כזה? למה הם הולכים עם כסף לגן? ואמרתי, לצדקה, הוא כזה הסתכל עליי במבט כזה, קצת... מה? ואז אמרתי לו, תראה איזה יופי. בבית ספר הבאמת החילוני, שהבנות שלי הולכות, מחנכים אותם לאיכות הסביבה, ול... נותנים להם כאילו המון המון ערכים שהם גם חשובים, וסובלנות, ואני לא... באמת, המון... אבל כאילו הד... הדבר הבסיסי הזה, שהוא כל כך יהודי גם, של זה התיקון עולם שלנו, כאילו של הצדקה, לראות רגע את מי שצריך ולהושיט יד ולתת לו, לא נותנים את זה היום במסגרות כן. חילוניות. אני קצת בלחץ מהעובדה שאנחנו כל כך מתרגשים מזה היום. ושזה לא goes without saying. נכון. שאנחנו הפכנו להיות כל כך כהים וציניים, שזה מרגש אותנו. צדקה שזה אמור להיות הבעל אהלן אהלן. בדיוק. כאילו, בלראות את האחר, בלראות את הגר והעני והיתום, כמו שכתוב. ואני חושב שזה באמת תוצר של, של האווירה. אני חושב שלראות את הדברים היפים שיש ביהדות, למרות שמן הסתם... יש לא מעט חברי כנסת שהתבטאו נגדי ונגד הקהילה שלי, נכון. בהאם אני שייך או לא שייך, האם המשפחה שלי קיימת נכון, או לא קיימת. אבל חשוב להגיד שהם <coughs> אנשים, זאת אומרת, הם לא מייצגים יהודים. אין שאלה, בכלל. אני, קהל העוקבים שלי מורכב מתמהיל מדהים כן. של כל מיני סוגים של אנשים, ובכל פעם שיש אמירה כזאת, אני מקבל הודעות בפרטי שמגנים אותה, ו... ושזה, אבל ועדיין, אני דואג לילד הפריפריה, או לילדת הפריפריה, שמאמינים לדברים האלה, ועליי אחריות במידה מסוימת להגיד, לא זו הדעה הרווחת. אבל זה לא זה רק ש... לך, גם עליי, יש נכון? את האחריות הזאת. נכון. זאת אומרת, זה גם חשוב <coughs> להגיד. <coughs> ואני, אה, אני, באמת, לאורך השנים, אני חושבת שבתור סטרייטית, אני החברה uh, הכי טובה של הקהילה הלהט"בית, גם המקצוע שלי מן הסתם מכניס אותי, המקצוע של האיפור מכניס אותי למקום ש כמעט ואין גברים סטרייטים בחיים שלי היום. <laughs> ו... ואני מההתחלה תמיד היה לי נורא נורא חשוב, um, כי, זה, כי זה כאילו obvious שאנשים מתוך הקהילה הלהט"בית כן. ידברו, ויביעו את הכל ואת הדאגה ואת החרדה, ברור. Uh, uh... באמת, אני חושבת שהאחריות האמיתית זה אלה שהם לא מתוך הקהילה. אז אני, אני מדבר על זה הרבה הרבה בהרצאות, על הברית הזאת, הבלתי כתובה שיש בין uh, הקהילה הלהט"בית לנשים. לי um, חשוב מאוד לקדם uh, שיח מכיל uh, ומרחב לנשים, ילדות ונערות. למען הנשים החשובות בחיי, יצא לי לעשות הרבה דברים, כחלק מהפסטיגל עשינו את הקמפיין כל אחת משנה, ובערוץ הילדים עשינו רוצה שווה יכולה, וזה דברים שאני תמיד עובד עם נשים, תמיד חשוב לי שהדבר הזה יהיה. ואני חושב שזה מאבק שכולנו צריכים לנהל אחד לצד השני. אנחנו די מבינים ומבינות אחת את השני, אחת את השנייה, כי אנחנו נלחמים על הזכויות שלנו, נלחמות על הזכויות שלנו. בהרבה סיטואציות אני מאוד מבין מה נשים עוברות. אני מאוד מבין מה זה לא להיות, זה, זה לא חורמה שאני גבר לבן פריבילגי, זה לא משרת אותי, כלומר, אני עדיין... באתי מפריפריה, לקח לי זמן, עשיתי זה, אין לי גב כלכלי, אני עושה לבד, צריך להילחם על המקום שלי, צריך להילחם על הלגיטימות שלי, שלא ידחקו אותי, שלא יגידו לי שאני סוג ב', שלא יגידו שהמשפחה שלי סוג ב'. כלומר, המאבקים הם מאבקים זהים, ולשילוב כוחות אין כזה דבר. כלומר, אם אני רואה בצורך העניין... עכשיו התחלתי לעשות פינה בסטורי של בשורה טובה אחת ביום. כי אני מרגיש שבתוך כל התמהיל קשה. ובאופן אה, מדהים, אתמול והיום הבשורות הן על נשים, כי חשוב לי לקדם את השיח הזה. אה, מירי נבו שנבחרה להנחות את אה, ליגת האלופות, היא אלערד שעומדת להיות אה, חלק מה, בוועד האולימפי העולמי, וטיקי דיין שזכתה בפרס אחרי 75 שנה שהיא לא הייתה, לא קיבלה פרס על משחק והולכת לייצג את ישראל בין היתר באוסקר. אז אני אומר שאני חושב שבסופו של דבר, Uh, אנחנו נעים בעידן שבו uh, זה הפרט בתוך uh, קהילתיות. כלומר, אתה כן עסוק בעצמך, דואג לעצמך וכזה, אבל היכולת שלך להשתייך או להתחבר או להיות חלק, שאלת הזהות שלנו, לאן אנחנו שייכים, כמו מי אנחנו רוצים להיות, עם מי אנחנו רוצים לחבור. שאלה לא פחות חשובה, וזה בעיניי מייצר עצי חיים חדשים, שאולי לא היו פה פעם, ויש היום. ובין ה הוא גם, אני קצת אופטימי בדבר הזה, אני חושב שהם יולידו גם דברים טובים uh, ומרגשים. אתה רוצה לגדל ילדים? בוודאי, מה זה? אז מתי זה יקרה? יאללה, אתה בן 40. היי, <laughs> uh, <hi>, אימא. <laughs> <laughs> וואו, איך הגעת לשיחה הזאת. I'm still a Jewish הזאת. mother. היי, <laughs> מאמי. Uh, תראי, לשמחתי, uh, כאמור, יש לי מלא חברות בנות שנמצאות במרוץ נגד הזמן. אל מול הרחם והקפאת ביציות וכזה. אני גבר עדיין בסוף, והזמן הזה לא רודף אותי. אז זה הראש טוב. נראה <laughs> לי, מה <laughs> אני יודע? לא ניסיתי <laughs> להכניס אף אחד להיריון בינתיים, אבל אני אעדכן אותך <laughs> אם, אם אני אנסה, אנחנו נדבר על זה. אבל אני מאמין בסופו של דבר. תראי, אני ב שלי שנים כמהתי למשפחה משלי ולהיות אבא. אני מאמין שאני אבא מאוד טוב. Uh, אני מאוד מחובר ואוהב משפחתיות וילדים. Uh, בעבר הייתי מאוד סגור על איך אני רוצה לעשות את זה. אז זהו, אז, אז זה מה שרציתי לשאול, האם זה תלוי אצלך בזוגיות גם? היום כבר לא, פעם היה כן. Uh, אם תבוא זוגיות טובה ובריאה ושלמה וזה יהיה תוצר שלה בכיף, uh, השנים לימדו אותי שאני רוצה לעשות את הדבר הזה גם בלי קשר לבן זוג. אני שואף, לא יודע מתי, לא יודע זה, לרות משותפת, אני רוצה לעשות אה, ילד עם אישה. ו ואתה כן משתף, אני לא יודעת, אני, אני מרגישה שאולי פעם קצת יותר. היית משתף קצת יותר, כאילו, על הפן הזה של הדייטים ושל, נכון? סובל נורא. אז קצת פחות, אתה פחות משתף היום, נכון? אני פחות משתף כי פחות קורא. אני פשוט, תשמעי, הקהילה הלכת, אפשר להגיד עליה מלא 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 דברים. אחד הדברים המורכבים בה זה עולם הדייטינג שהוא מורכב. א', הקהילה הקטנה. ב', על הרצף הזה, המגדרי, יש כל כך הרבה גוונים והתאמות שצריכות לקרות, החל מ... סטרייט, סטרייט מבולבל, דו, דו בזוגיות פתוחה, דו, כאילו יש לזה כל כך הרבה תת-קטגוריות, שזה קצת פחות ברור מיחסי גומלין בין גבר לאישה, לא שלכן קל בעולם הזה, אני פוגש רווקות שמתקשות עם הדבר הזה. אני אישית לא מאוד מחובר להוויה המסיבתית, החוגגת, הסמים לפעמים, הגריינדר של רגע... טיקי טיקי, יבוא מישהו, נעשה סקסי, יהיה כיף. אני איש כבד מאוד, צריך לדבר לפני. גריינדר שלחו לי הודעה לא מזמן שעברתי את מכסת התווים, ואני כותב יותר מדי. סתם אם לא, אבל היי. תשמעי, זה יותר מורכב לי, אני חייב להודות. אף פעם לא הייתי בחור מחוזר באופן הזה. אף פעם לא... זה נשמע לי אבסורד, כאילו. עכשיו... כן, אבל את בת. אני בת, אני רציתי להגיד, כאילו, כל אישה רוצה גבר כמוך. אני בן של, אני גבר של נשים, כאילו בסוף, עם כל העובדה שלא ניתן לפספס עליי שאני גאה היום, נראה לי, אבל אני עדיין נתפס כמשהו שהוא מאוד מאוד... גם נגיש לנשים וגם נורא, ואגב, אני אוהב נשים באופן מטורלף. אני בטוחה שיש המון נשים שמתחילות איתך. אז זה גם קורה, וזה מצחיק, כי גם הרבה שנים ניסו, עם הידיעה שאני גיי, להגיד, אין מצב, כאילו, ויש נשים גם שהתבלבלו קצת בדרך, כאילו, בקטע של, אוקיי, מה זה היה? כאילו, אז אני אגיד, לא, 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 רגע, נאי, מה, הכל טוב. אבל עולם הדייטינג הוא עולם מורכב וסבוך. כמו כל דבר שקורה לי בחיים, אני מאמין שלכשזה ש... יבוא, זה יבוא מדויק ונכון ומתאים. תשמעי, אני חוויתי מערכת יחסים מאוד גדולה ו... וטובה ו... ומרגשת. כשארכה שלוש שנים, מפה לשם זה כבר שבע שנים, כבר עשור שאני די רווק. אני לא אדם רווק. אני לא יודע ליהנות מהרווקות, אני לא טוב בזה. ואני חושב שהשנים האלה יקנו לי הרבה צמיחה אישית. כלומר, כשאני... מדברים היום... איתי היום על לאן פניים מועדות, או מה יקרה, אז אני אומר שאני משביח את הנכס, שכאילו אני הופך להיות כל יום גרסה טובה יותר של עצמי. לכשיבוא הבן אדם, אני אדע להכיל את זה. את הטוב, את מה שהוא מביא איתו וזה, אבל הוא צריך להיות משהו מאוד מאוד מיוחד. הוא צריך להיות ישראלי? אני חושב שכן. אני חושב שהוא צריך להיות ישראלי, אני חושב שהוא צריך להיות... אני לא מאמין בלעקור אנשים שרושים, כאילו, ברגע לנסות להנביט אותם במקום אחר. יש אנשים שאוהבים את הפרויקטים האלה, אבל אני כל כולי העברית מקועקעת על... פיזית גם, מקועקעת על, על, על היד שלי ובנשמתי. יש הרבה בשפה ובלהבין ובלהיות, שזה נורא נורא חשוב ומשמעותי. הוא צריך להיות מישהו עם עולם, משל עצמו. אני בגיל 40... תודה לאל, הצלחתי לעשות הרבה דברים מרגשים ויפים ומרחיקי לכת. אני לא מצפה שיבוא עכשיו איזה זה, אבל מישהו שבתחומו יש לו חלומות ושאיפות, והוא רואה את, ה את, ה את המסע הזה, כי את, את יודעת מה זה, להיות <אז> אדם שאפתן, שכל הזמן רוצה להתקדם, שאנחנו לא האנשים הכי קלים בעולם, לא לתחזוק ולא ל... אז אני מחפש מישהו שיהיה לו לא את היכולת רגע, מצד אחד להיות רוח מתחת לכנפיים, ומצד שני להיות גם כזה שיכול להניח את הראש ושאני אגיד לו שהכל יהיה בסדר. זה מדהים, אני, תוך כדי שאתה מדבר, אני כזה מריצה בראש שלי, באמת, כל החברים שיש לי. וכאילו אף אחד לא מספיק טוב בראש שלי בשבילך. זה... יופי, אני חושב שיש לנו את הפרומו לפודקאסט. <laughs> יופי, אשלי. מה <laughs> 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 קיבלתי מהפודקאסט לא, חוץ בקד... מכאבי <קיבלתי> לב? <קיבלתי> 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 מה עשית בזה? יופי. I love you. I love you. מפה לאן אתה ממשיך? מה, תספר, מה חועק לי? מה אתה עושה היום? יואו, יש היום בשעה שלוש השקה של הרמת כוסית של ערוץ וואלה פלוס, וזה מאוד מאוד מרגש אותי, ואני שמח על זה מאוד. בהצלחה, מתי זה עולה לאוויר? זה אמור לעלות אחרי החגים. אל תדאגי, יתקפו אותך בקמפיין All Over The Place, יש שילוט חוצות, אני עומד להיות על שלט חוצות, מבינה איזה לחץ? היית כבר על שלט חוצות. לא, האמת שלא. לא היית עוד על שלט חוצות? לא. חברים, אני פונה עכשיו למפרסמים שם, אשלי וקסמן בקשי, זה וודג' שמישהו צריך למרוח על איזה שלט חוצות ענק. מה זה? וואו, זה בלי פוטו, לא פוטו, שזה ככה, as is, תראה איזה דבר. אש, אני אוהב אותך. תודה, אני... תודה שהזמנת אותי להתארח. אני ממש... כאילו, כאילו, באמת, אתה, כמו שאמרתי, כל כך חכם, כל כך מדויק, כל כך מבין, לא הייתי צריכה להגיד לך, על מה הפודקאסט נגעת בזה בול. זאת אומרת, זה ממש... היית האורח הכי מושלם. אני שמח שנגעתי במשהו, זה נחשב לי לך ימין. ואגב, אני רק רוצה לספר שאשלי בגדול הבטיחה לי שניפגש ותהיה ארוחת בוקר. נכון. אני... חצוף? אני הזמנתי אותך, אמרתי, תבוא בתשע, נעשה ארוחת בוקר. איזה דבר בתשע? אני בן אדם עובד. מה, אנחנו באינטרקונטיננטל פה? יאללה, חברים, תודה שצפיתם. תודה רבה, אנחנו ניפגש כמובן בשבוע הבא, סביגי.